ביקשו ממני להכניס בדקה 20 שנות עשייה. אז קבלו טעימה קטנה. בניתי 263 גני ילדים חדשים, בקצב המהיר ביותר במדינה. 47 מתוכם נבנו בטווח של 5 חודשים. הקמתי 16 בתי ספר חדשים עבור כלל המגזרים. יזמתי 15 מגרשי ספורט חדישים לרווחת כלל התושבים. בניתי 10 מעונות יום לטובת המשפחות הצעירות. הקמתי 6 אולמות ספורט חדישים לקידום הספורט העירוני. יזמתי 6 מרכזים קהילתיים חדשים להעשרת פעילויות הפנאי. בניתי 4 ספריות ציבוריות לעידוד הקריאה, כי אנחנו עם הספר. הקמתי 3 מועדונים לגיל הזהב, כי בזכותם אנחנו כאן. יזמתי את הקמת הקונסרבטוריון העירוני למוזיקה, פארקים, גינות ציבוריות, מבנים לתנועות הנוער וספורטק אחד לרווחת כלל תושבי העיר. אני מביא איתי לתפקיד יושרה, מנהיגות וניסיון מעל 20 שנה בעשייה ציבורית, והכי חשוב, אהבה לכם תושבי רחובות.